שלום, אני רוצה לדבר היום על נושא מרתק ומעורר תהייה. כמות הפעמים שישראל שינתה את המטבעות שלה מאז קום המדינה, ולמה בעצם? בואו נתחיל. 1948 קמה מדינת ישראל ויחד איתה מטבע ללא סדרה, בשם 25 מיל. כינויו נותר על כנו כהמשך למסורת המנדטורית. אז רצינו מטבעות משל עצמנו, ועשינו. סדרת הפרוטות חיה לה בין השנים 1949 ל-1960 וקרויה על שם מטבע מזרי מתקופת המשנה. 1960, כבר לא ניתן היה לקנות דבר בפרוטה, וזאת הוחלפה באגורה. סדרת האגורות והלירות הייתה שמישה בין השנים 1960 ל-1980. אגורה הגיעה מהביטוי התנכי אגורת כסף, ולירה מיחידת המשקל הרומאית ליברה. לימים ניתן כי מן הראוי של המטבע הרשמי של מדינת ישראל יהיה שם עברי. וכך הגיע לעולם ב-1980 השקל הראשון. שמו לקוח ממטבע קדום שסימל יחידת משקל. יחידותיו נשארו בשם אגורות והתווספה להם המילה חדשה. שנות הפעילות של השקל והאגורה החדשה היו קצרות באופן משמעותי. 5 שנים בלבד. 1980 ל-1985, האינפלציה בישראל געשה. ובשנת 1985, השקל הראשון הוחלף לשקל חדש. ומהאגורה הוסרה המילה חדשה. וכבר למעלה מ-35 שנה, השקל החדש חי ובועט. סך הכל, 4 סדרות שונות ומטבע בודד אחד. נועה תם, תכשיטי מטבעות וסמלים. אם אהבתם, אתם מוזמנים לעשות לייק, לשתף כמובן, להתחבר לערוץ שלי. מקווה שהשארתי אתכם. תודה רבה.